21 ילדים וילדות נפגעי טרור חגגו השבוע בר ובת מצווה באשקלון. מה שמאחד אותם זו האמונה הגדולה שהחיים ממשיכים למרות הכל. ריקי כרמי פגשה אותם. משה הוא בן בכור, הוא לומד בבית ספר דתי, הולך כל יום לבית כנסת, כבר עכשיו לא מוותר על הנחת תפילין, אוהד של קבוצת מכבי חיפה. משה רוצה להיות באופן טבעי שחקן כדורגל. לכל אחד מהילדים האלה יש חלומות קטנים, אבל גם סיוטים גדולים. כשאני ברחוב ומשהו, יש לי פחד שאי אפשר לדמיין את זה. אני מפחד. ועד היום אני מפחד, זה לא יוצא לי מהראש. אליעד ומשה הם רק שניים מתוך 21 ילדים, שחגגו החודש ביחד בר או בת מצווה במלון הולידי אין באשקלון. כולם נפגעי פעולות איבה. כשנפל הקסאם בבית ספר ולא התפוצץ, אני הייתי שם באותו מקום וראיתי את המקרה והתעלפתי להם שם, הבאתי הכרה, הלכתי לבית חולים. מאז אנחנו כבר בחמש שנים, ארבע שנים במעקבים, כאילו עם פסיכולוג וזה. המחבל בדיוק נכנס לבית, ירה בכל הבית בצרורות עם M16, ירה בדניאל בראש ובלב, ופי הוא בגע כאן וכאן וכל החדר רסיסי. הטראומה השאירה צלקות בכולם, אבל בעמותת ניצוץ של אור מנסים לסייע לילדים לראות את הצד הפחות אפל שבחיים. כל כך מרגש אותי לראות אתם מחייכים, כי חלקם סובלים מפוסט טראומה שהם מאוד עצורים, והיום כשאני רואה את השמחה שלהם ואת האהבה שלהם ואת האושר שלהם שפה, זה נותן לי המון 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 כוח להמשיך ולעשות עבורם. כל מי שתרם ונרתם להפקת האירוע המיוחד הזה ובא לחזק את הילדים, יצא יותר מחוזק בעצמו. למעשה זה ילדים שהם בעצמם נפגעי פעולות איבה, אבל רואים את האושר ורואים את השמחה שלהם בעיניים, וזה בשבילי הכל. שלא סתם נותרו הצלקות, אלא כדי להזכיר כמה חזק הוא וכמה שהוא מסוגל לעמוד מול כל דבר ואפילו הנורא מכל. הצלקות של שירי ושל אליעד, כמו גם של יתר נפגעי פעולות האיבה, כנראה לא ייעלמו לעולם. אבל הערב אחד הם יכולים להשאיר את הכל מאחור ומעט לשמוח במה שנשאר. החיים לא קלים, אבל יש גם דברים יפים בחיים. מה נקרא?